on the left. לינוי, שרק התחלנו כל אחד יצא בזמנו לטיול לחוות את העולם בדרכו שלו. אבל דווקא בנקודה ברבים מחליטים לוותר על הקשר, החלטנו לשמר אותו, למרות המרחק ופרקי הזמן הארוכים בו נפגשנו. גם כשחזרנו לארץ, המרחק המשיך להיות חלק מהקשר שלנו. בין העיר לכפר נסענו כל סופש כדי להיות אחד עם השני. ולשמחתי, היום כבר אין צורך בזה. היום את פה לצד. גיא שלי, בחודש מרץ, לפני 5 שנים, חזרנו לארץ אחרי חודשיים מדהימים שטיילנו ביחד בהודו. טסת כל הדרך אליי מברזיל אחרי שלא התראינו 30 שנה, וזה היה הרגע שבו אמרתי לעצמי, זה הגבר שאיתו התחתן. אין מאושרת ממני להתעורר לצדך בבוקר. אתה הבחירה הכי טובה שעשית. אדוני יוצר האדם. ביחד אני רוצה להזכיר את שאול גופמן, אבא של גיא, בזכות זה שאנחנו נוצרים אותם ושומרים בליבנו, אנחנו הולכים להוסיף, לעמוד, לשמוח ולהתרגש ביחד. לא אלה את ירושלים, הרוס שמחתי.